באחד המאמרים הפרוסים בכל הש"ס, מאמרים שאמרו חז"ל, ומהמאמר הזה אנו ננסה קצת להבין את סוד האדם בעולם הזה. הלא יחידי סגולה הם בני אדם שיודעים את סוד הבריאה, למה נבראה הבריאה. יחידי סגולה הם בני האדם היודעים את סוד בריאת האדם, למה נברא האדם, מה תכליתו של האדם. אז בגמרא במסכת ברכות דף כ"ח עמוד ב' מובא כך: תנו רבנן, כשחלה רבי אליעזר נכנסו התלמידים שלו לבקר אותו ואומרים לו, ילמדנו רבנו אורחות חיים שבהם נזכה לחיי העולם הבא. אחי ורעי, תלמידים חכמים, תלמידים נבונים, בעלי דעת, הם כבר נתברר להם ונתאמת להם מה חובת האדם בעולם. הם לא מדברים עם הרב שלהם על העניינים הפרטיים שלהם. הם לא מדברים עם הרב על העניין של אישה, על העניין של בית, על העניין של ילדים, על העניין של פרנסה, איזה ברכה לדבר מסוים. הם אומרים, כבוד הרב, תלמד אותי את הדרך להגיע לעולם הבא. רוב בני האדם, תסתכלו בהווה, רוב בני האדם יכולים להיות בני 50, בני 60, בני 70. מעולם לא ישבו עם עצמם אפילו רגע אחד, אפילו שעה אחת, לברר לעצמם מי אני, מאין באתי. אני בן 50? רעיה יקרה, אנו בני 50. איפה היינו לפני 51 שנה? מאיכן הגענו לכאן? ולאן אנחנו הולכים? רעיה יקרה, את יודעת, עוד 20-30 שנה אנו רצים מבוקר עד ערב, עובדים ועובדים וקונים בתים וקונים מגרשים וקונים דירות, מטיילים קצת בשנה, שבוע בפראג, שבוע באיי אלפים, יש לנו קצת טורקיה, אבל בתכלס עוד 10-20 שנה אנחנו מסתלקים מכאן. מישהו גם ינתק אותנו מכאן. אז מה סוד הבריאה? מה סודנו? מה אנחנו עושים כאן? על מה אנחנו עמלים? על דבר שאנו עוזבים? התלמידים של רבי אליעזר ישבו, לא נתנו לעצמם מנוח רק לאחר שבררו ואימתו לעצמם, ברר ואימת מהו סוד האדם. לכן הם לא מדברים עם הרב שלהם לא על פרנסה ולא על אישה ולא על ילדים ולא על דירות ולא על מגרשים. הם אנשים שמבינים, הבינו שהאדם כאן בעולם הזה הגיע לכאן בשביל דרך כאן לזכות להגיע לחיי העולם הבא. זה אנשים חכמים. רוב בני האדם, אתה רואה אותם משקיעים שנים, שנים בני האדם הולכים ללמוד. כמה זמן לומדים ראיית חשבון? כמה שנים ללמוד משפטים? כמה זמן ללמוד רפואה? משקיעים שנים ללמוד איזה מקצוע שהוא, בשביל שהוא יוכל להתפרנס מכמה שקלים, להזין את הגוף שיהיה כאן 70 שנה. לא תשקיע כמה שעות
על מי אתה? לאן אתה הולך? מה תחליטך? אחי וראי, זה תלמידי רבי אליעזר. תלמידי רבי אליעזר, היה להם את מה שלנו חסר. אם אדם עכשיו ילך גם בהווה, עכשיו ברגע הזה, בעולם, בארץ, עומדים מאות בני אדם אצל רבנים בתור, מאות בני אדם, ולא תראה אחד שם כמעט, שעומד בתור שעות אצל רב, לדבר איתו, כבוד הרב, תסביר לי איך אני מגיע לעולם הבא. תסביר לי העולם הבא. אתה תראה אחד פלוני בא, יש לו איזה, לא עלינו, איזה מישהו במשפחה שנמצא בבית חולים, אז הוא בא אצלו בשביל ברכה, בשביל העצה, וזה בסדר. צריך בוודאי לאן ילך. לאן ילך אדם אם לא ילך אצל הרבנים? אצל מי יקבל העצה? אם לא אצל עיני העדה? אם לא אצל חכמי הדור? בוודאי שזה ראוי שילך אצל התלמידי חכמים. אבל אל תלך אצל התלמידי חכמים רק בשביל, כבוד הרב, יש לי בעיות כלכליות. כבוד הרב, אין לי דירה. כבוד הרב, יש לי איזה עניין עם ילדים. כבוד הרב, יש לי עניין עם הישיבה, עם הסמינר. כל אחד איש איש וכל מה שהוא עובר כאן בעולם. בוודאי שצריך ללכת אל הרב, ישאל. אבל לא תמצאו בני אדם שעומדים בתור, כבוד הרב, תסביר לי איך אני קונה העולם הבא. זה חסר מאיתנו. רוב בני אדם רצים על מה? על חיי העולם הזה. ואנחנו לא רואים והחי ייתן אל ליבו. אנחנו לא רואים כי יראה חכמים ימותו. יחד כסילבה וער יובדו ועזבו לאחרים חילם. אף אחד לא מסתכל על זה. לפני כמה דורות, אפילו לא לפני כמה דורות, לפני כ-50-60 שנה, אני זוכר, כאשר הייתי ילד, כשהיה נפטר אדם בבית האבלים, היו בכיות, היית רואה בני אדם, היו מתעוררים שם. אדם היה שם על ליבו, החי ייתן אל ליבו, היו מתעוררים. חודש אלול היה מגיע לפני 50 שנה. אנחנו ילדים קטנים. היו מעירים אותנו באחד בלילה לסליחות. 4 שעות סליחות, בוכים, לפני השם, כל החודש. היום יוצאים, הולכים לבית קברות, רואים אנשים נפטרים, טק, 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 טק. אף אחד לא מתבונן. תלמידי רבי אליעזר אומרים לו, כבוד הרב, לא באנו לדבר איתך על העניינים של העולם הזה, כבוד הרב, תלמד אותי להגיע אל העולם הבא. אחי ורעי, הוא אומר להם 3 דברים. אחד, היזהרו בכבוד חבריכם. השני, מנעו ביניכם מן ההיגיון, והושיבו בין ברכי תלמידי חכמים. הדבר השלישי שהוא אומר להם, כשאתם מתפללים, דעו לפני מי אתם עומדים, ובזה תזכו לחיי העולם הבא. אנחנו ניגע רק בחלק הראשון, ובקטנה קצת, כי אי אפשר להרחיב את הכל. היזהרו בכבוד חבריכם. מה זה היזהרו בכבוד חבריכם? אנו יודעים קודם ללמוד, התיבה היזהר. איפה מופיעה היזהר? היזהר גבול לפניך. היזהר שדה מוקשים. היזהר חומר דליק. היזהר רעל מסוכן. כלומר, הוא אומר להם, היזהרו בלשון, היזהרו בכבוד חבריכם. זה משהו רציני מאוד. זה עלייה על מוקש. פרשת מתות מסופר לנו על שבט ראובן ושבט גד שהיה להם מקנה רב. עם ישראל לאחר 40 שנות מדבר עומדים לפני כניסה לארץ ישראל. שבט ראובן ושבט גד באים למשה רבנו ולאלעזר ואל ראשי המתות ואומרים להם, תעשו לנו טובה. אנו רואים שעבר הירדן המזרחי ארץ מקנה היא, ולעבדיך מקנה. יש לנו הרבה מקנה. תראו, הם מסתכלים על מה? על עולם החומר. ואז הם מבקשים, משה רבנו, תן לנו את עבר הירדן המזרחי לאחוזה לנחלה. אנו רוצים להישאר כאן. משה רבנו שומע אותם, וישר נדלק לו נורית. היי, היי, היי. מה? אחי, על מה ישבנו כאן במדבר 40 שנה?
עד שמתו כל הדור שיצא ממצרים. על מה ולמה? שכחתם? אתם רוצים להניע את לב העם שוב? לא להיכנס לארץ ישראל? רוצים לחזור על אותה טעות של המרגלים? היינו כבר צריכים מזמן להיכנס לארץ ישראל לפני 40 שנה. היינו זוכים לבנות את בית המקדש? היינו זוכים להתעלות רוחנית, היינו מתקנים כבר את העולם. היינו זוכים כבר לחיי העולם הבא. אבל המרגלים דיברו סרה על ארץ ישראל. ארץ אוכלת יושביי, ערים בצורות, בני ענק, חזקו ממנו. על זה הקדוש ברוך הוא חרה אפו. חרה אף השם ונשבע שאף אחד לא ייכנס מהם לארץ ישראל. לא יזכו ליהנות מארץ הקדושה הזאת. לא יזכו ליהנות מהארץ הטובה הזאת. הארץ הזאת זו ארץ רוחנית. זו ארץ מיוחדת שאין לנו הכרה בה. אין לנו הכרה שהארץ הזאת אין עליה שום שולט. שום שר שולט עליה. יש עליה בלעדי אחד. עיני השם אלוהיך בא. מראשית שנה ועד אחרית שנה. יש גדולים שהיו בתורה בארצות הגולה. כשעלו לארץ ישראל היו מתפללים, ריבונו של העולם, תמחק לנו את התורה מהארדיסק שיש לנו בקופסה. את כל התורה שלמדנו בחוץ על הארץ תמחק. אנו רוצים להתחיל כאן את התורה מחדש. יודעים אווירה דארץ ישראל מחכים. זו ארץ רוחנית. אתם רוצים לחזור על אותה טעות? אתם שוב רוצים להישאר בעבר הירדן המזרחי? חרון אף השם יתגבר? עם ישראל ישמע אתכם, כולם לא ירצו להיכנס לארץ, כולם ירצו להישאר כאן. ואז מה יקרה? שוב עוד איזה 40 שנה? עד שימותו כולם? שומעים שבט ראובן ושבט גד את הדבר, הם אומרים לא, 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 לא. משה, משה, יש איזה טעות. אנחנו נחלץ חושים. לפני עם ישראל המלחמה על ארץ ישראל, ולאחר שעם ישראל יכבוש את הארץ, ולאחר שכל יהודי ויהודי יקבל את הנחלה בארץ ישראל, אז אנו מבקשים ממך, תן לנו את עבר הירדן המזרחי לנחלה. משה רבנו שומע אותם, קורא לאלעזר, קורא ליהושע, קורא לראשי המטות, ואומר להם, אם שבט ראובן ושבט גד יעברו חלוצים לפני אחיכם למלחמה, עד אשר תירשו את הארץ, עד אשר יוריש השם מפניכם את יושבי הארץ, ועד שכל העם יקבל לנחלה, אז הם יקבלו את עבר הירדן המזרחי לאחוזה בשבילהם. אבל משה רבנו מוסיף את חצי שבט מנשה. שואלים חכמים במדרש רבה פרשת וישב, על מה ולמה? שבט מנשה לא כתוב בפסוק שביקשו נחלה בעבר הירדן המזרחי? אז מה פתאום משה רבנו אומר חצי שבט מנשה יישאר בעבר הירדן המזרחי? ויותר מזה, אנו יודעים שמשה רבנו את כל מאמרות, כל דבריו, כל פעולותיו, זה על פי האל התברך. אז בוודאי זה על שם שמיים. אז אם כן, מה קרה שבורא עולם חותך למנשה את השבט? למה לא מאוחדים? או כל השבט בעבר הירדן המזרחי, או כל השבט בעבר הירדן המערבי. למה חותכים לו את השבט? אחי ורעי, אומר המדרש רבה, חזור לאחוריך 250 שנה. תחזור אחורה. כולנו מכירים, מזל שכאן רובם אנשים שיודעים את התנך. חזור לאחוריך על סיפור יוסף ואחיו. 12 שבטיה שזכינו שאנו מבני בניהם, מתנה גדולה. יוסף רואה את האחים שלו, שכביכול על פי ראות עיניו, עושים מעשים אשר לא מתאים לשבטיה. רואה אותם אוכלים עבר מן החי, רואה אותם כביכול מזלזלים בפני השפחות, רואה אותם כביכול מדברים עם נשים מילים מיותרות מעבר למה שצריך. ובמקום להוכיח אותם,
הוא פנה אל האבא שהאבא יוכיח אותם על הדברים. ויבא דיבתם רעה אל ישראל אביהם. אחי ורעי, השבטים שומעים את התוכחה של האבא, הם מבינים שזה יוסף. וגם הם טועים בהשקפה שלהם, בראייה שלהם, וחושבים שיוסף אמר את הדברים, לא על מנת שהאבא יבדוק ויוכיח אותם מה היה שם, אלא הם חושבים כשם שישמעאל נפלט מזרעו של אברהם, כשם שעשיו נפלט מזרעו של יצחק, והממשיכים הם יצחק ויעקב, אולי עתה יוסף רוצה גם עתה להמשיך את המאמינים באל, ויוצא חלציו זה יהיה הוא, ושהם ייפלטו החוצה. גם הם טועים בהשקפה. הלו יוסף היה צריך לפנות על אחיהם לבד, לומר להם, אחי יקריי, אחי חביביי, אפשר להבין מה זה העבר מן החי שאתם אוכלים? תשאל אותם, תדבר אתה, אל תביא לה. אחי ורעי, הדבר הזה כולנו מכירים, לא צריך למשוך את הסיפור, כולנו מכירים, עוד הוסיף את החלומות. הדבר הזה גרר אילולי מקרא מפורש כתוב, אי אפשר לאומרו ולא יחלו דברו לשלום. ויוסיפו עוד צנו אותו על חלומותו ועל דבריו. כולנו יודעים, הם הולכים לראות בשכם. האבא יעקב שולח את יוסף, לך לראות את שלום אחיך. יוסף לא עושה את החשבון שיש לו קצר עם האחים. האבא מבקש ממני ללכת לראות את שלום אחי, הוא הולך ורואה את שלום אחיו. ויאמר הנני, הוא יכל לומר, אבא יקר, אתה יודע, אבא יקר, שיש לנו קצת קצר בתקשורת. אז אולי תשלח את אחד העבדים. לא. הוא הולך, למה? כי ליבו באמת נקי. לא היה עליו בכלל, לא היה לו מחשבת פיסול עליך בכלל. הוא רק ראה דברים שלא הגונים לפי ראות עיניו. הוא רצה שאבא יוכיח אותם. והוא הולך, וכולנו יודעים את הסיפור שם, שהם מוכרים אותו, והוא מתגלגל למצרים. והוא מגיע לבית פוטיפר, ואשת פוטיפר נופלת עליו, ועקב ככה העמידה שלו בתוך מצרים, הוא מתגלגל לבית האסורים, ויושב שם 12 שנה בבית האסורים, ולאחר 12 שנה הוא יוצא למלך, ומשם הדברים מתגלגלים עד 7 שנים שמתחילים רעב. מתחיל רעב בארץ, האבא יעקב אומר לילדים שלו, שמעתי שיש שבר במצרים, רדו שברו לנו מעט אוכל. השבטים יורדים למצרים. יוסף יודע שהאחים שלו בדרך. הוא רוצה לתקן את החטא של המכירה שלו. הוא יודע שיש בעיה במכירת אדם וגונב איש ומחרו מות יומת. הוא יודע שבורא עולם יתבע על בהתחננו אלינו. הוא יודע שבורא עולם על צער של אדם אפילו לשם שמיים יש תביעות קשות. הוא רוצה לעזור לנקות. וכשהם מגיעים הוא מגלגל עליהם את התיקים שכולנו מכירים, מרגלים אתם. ואז הם אומרים לו, לא היינו מרגלים. 12 אחים אנחנו. האחד את אבינו, האחד איננו. אומר להם יוסף, אין בעיה. אני מוכן להאמין לכם. אתם תחזרו עלו אל אביכם בשלום. תביאו את אחיכם הקטן. ואם אני רואה שיש לכם עוד אח קטן בבית, דבריכם אמת. הם יוצאים חזרה לדרך, הוא עושה שם את שמעון, וכולנו יודעים, אני לא אכנס עכשיו לכל המידה כנגד מידה. הם מגיעים הביתה, הם פותחים את הסכין, רואים את הכסף, כולם מקבלים מראה גדולה שרואים את הכסף מושב בהמתוחותיהם. הם מספרים לאבא את כל מה שאמר להם אדוני הארץ, אדון הארץ. ואז מגיע שוב של האבא, שצריכים לרדת למצרים. אבל אין ברירה, צריכים לרדת עם בנימין. יהודה מקבל את הערבות על בנימין, והם יורדים למצרים, והם מגיעים מהביתה של יוסף, והם אומרים לו, הנה הכסף שמצאנו בסיבוב הראשון. אמר להם, לא, לא. מנשה שם אומר להם, הכסף שלכם הגיע אליי. זה כסף שמצאתם, אלוהי אביכם נתן לכם כספכם. הם יושבים לאכול, לשתות, כולנו יודעים את כל הסיפור, עם יוסף שם בישיבה של האכילה, יוסף אומר בסוף לבן שלו, מנשה, בן יקר,
שים את הגביע שלי באמתחת בנימין. יוסף יודע, הוא רוצה לראות מסירות נפש על בנימין, בשביל שזה יהיה התיקון על מה שהם מכרו אותו. ומנשה מקיים מצוות כיבוד אביו, שם את הגביע, הם יוצאים לדרך. וטרם הם יוצאים את העיר, שוב אבא יוסף אומר לבן שלו מנשה, בן יקר, קום תרדוף אחר הדודים שלך ותאמר להם, איך שילמתם רעה תחת טובה. מנשה מקיים מצוות כיבוד אביו, רודף, מגיע אל הדודים שלו, ועוצר אותם ואומר להם, אחי, איך הרעותם את המעשה אשר עשיתם? הם אומרים לו, מה? אמר להם, מה, שילמתם רעה תחת טובה? ישבתם בבית האדון, האכיל אתכם, השקע אתכם, נתן לכם את אוצרו הטוב, ועכשיו אתם גונבים גביע? אומרים לו, אנחנו נגנוב גביע? הלו יש לנו מיגו חזק. הלו הכסף המושב בהמתוחותינו השיבונו אליך. איך נגנוב גביע? אדם שיחזיר 100,000 שקל, תחשוד אותו שגנב 1,000 שקל. אדם מחזיר 100,000 שקל, תחשוד אותו שיגנוב 1,000 שקל. אומר להם, אבל אתם יודעים, הבעל הבית, אתם ישבתם אצלו בבית. הוא מנחש. הוא קרא בקפה. ראיתם? הוא היה מנחש. ואם הוא אמר שאתם לקחתם, אז הוא יודע מה הוא אומר. בגדול החל ובקטון קילה, וימצא הגביע באמתחת בנימין. אין ברירה, צריכים לחפש. מתחילים מהגדול בשביל להטעות שלא... אין הוא יודע איכן הגביע, וכשר מגיעים לאמתחת בנימין, מוצאים שם את הגביע, ואז הפסוק מיד כתוב, ויקרעו סמלותם, ויעמוס איש זקו על חמורו, וישוב הוא העירה. אחי ורעי, אחי ורעי, הדודים של מנשה, אחי יוסף, נתפסים לרגע אחד, כביכול באיזו כלכלה. הלו בעוד כשעה יוודע הדבר שהכל היה לתיקון, אבל עכשיו יש דקה שהם עומדים, מה? וואי וואי וואי. יש דקה שהם עומדים בושים ונחלמים ליד מנשה, ליד המתרגם. אחי ורעי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה, כאשר עם ישראל ייכנס לארץ ישראל, אתה תחתוך למנשה את השבט. אבל קיבל כיבוד אב, ביצע כיבוד אביו. לא, אבא יקר, אני יודע, אני יודע שאני אגיע עליהם, הם יתביישו בפניי לרגע אחד, נכון? עוד כמה דקות התברר האמת שהכל בסדר. הם לא נתפסו בכלכלתם, ולא היה כאן גניבה, ולא היה כאן כלום. אבל יש את השנייה הזאת, אני לא מביא צער. אפילו שזה לשם שמיים, אבא, אתה רוצה לתקן, אני מבין. אבל אני לא. הדקה הזאת של הבושה הזאת היא בעיה מאוד קשה. היזהר בכבוד חבריך. מה פירוש חבריך? חבריך מלשון מחובר, חבורים, חבור עצבים אפרים, כל נשמות ישראל. אין אחד מעם ישראל שאנו לא מקושרים דרך הנשמה לנשמה אחת. בני איש אחד אנחנו. וכאשר כל הנשמות יצאו מאותו אילן, כאשר אני פוגע באיזו נשמה של יהודי, כאשר אני פוגע במישהו בלשוני, כאשר אני מלבין מישהו, זה הדבר ששייך של השטן. אני עושה פגיעה באילן הקדוש, אני מכניס שטן באילן הקדוש, ואז באים צרות לישראל. כאשר אנו פוגעים אחד בשני, נרואים שנאת חינם, חרב הבית. הלשון הרע יותר קשה מגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. זה הפלונטר, זה הצד של הנחש. כי בורא העולם אומר לנו, למה יזהרו בכבוד חבריכם? אתם מחוברים, אתם אחד, זכרו, אתם בני איש אחד. אם אתם תהיו מחוברים, אין פגע ואין שטן יכול להיכנס בעם ישראל, אין מידת הדין יכולה לקטרג. מכיוון שבתוך עם ישראל יש את הצדיקים, וכאשר כולנו מחוברים יחד, אז כל המעשים של הצדיקים עולה על כולנו, כי כולנו גוף אחד, אנו נשמה אחת.
ולכן אומר רבי אליעזר לתלמידים שלו, אתם רוצים להגיע לעולם הבא? היזהרו בכבוד חבריכם, זה הדבר הראשון. שם תשים את העבודה שלך. נכון שאתה בשביל להגיע לעולם הבא צריך לשמור תורה ומצוות. בוודאי. כל התורה וכל המצוות, אבל איכן אתה צריך לשים את המשקל של העבודה שלך? אז תדע לך, הראשון זה ייזהר בכבוד חברך. אל תיתן שהשטן יוכל שמידת הדין תוכל לפגוע בעם ישראל. רואים איפה שנזהרו בלשון הרע בכבוד חבריהם, ולא הלבינו פנים אצל אחיו. ראינו, היו יורצים למלחמות והיו נוצחים, ואפילו הם רובם עובדי עבודה זרה, חוץ משבעת אלפים איש שלא קראו לבעל. מדהים. אתה מבין רבי אליעזר? עוד. היי וראי, פרק א' בנביא שמואל. הנביא שמואל מספר לנו על הנביא אלקנה, שנושא אישה את חנה הנביאה, והנה עוברת שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, עשר שנים, מן השמיים היא לא נפקדת בפרי בטן. חנה רוצה להיפקד בילדים. מי לא רוצה להיפקד בילדים? מי רוצה להיות עץ שאינו נותן פרי? מי רוצה להיות עץ רק? איך אברהם אבינו אמר לבורא עולם, ריבונו של העולם, ומה תיתן לי ואנוכי הולך ערירי, ובן ביתי הוא דמשק אליעזר. תן לי את כל העושר, הגעתי למדרגה, אני אהיה נשיא אלוהים, אני אהיה הנשיא של העולם, כל זה אם אין לי פרי בטן, שהוא הממשיך שלי, שאני אקרא חי בעולם, שהוא הממשיך שלי, שמייצג את דגל האמונה שלך בעולם, אני נקרא מת. אני צריך חיים שיש לי פרי בטן שממשיך, ממשיך את דגל האמונה. אותו דבר חנה. חנה רואה שאין לה ילדים, מה עושה? חושבת במחשבתה. מה יעשה שהקדוש ברוך הוא יחוס עליי? ויפקוד אותי בשעה טובה. היא אומרת לעצמה, כך מובה בהלכות שמעוני, אני אכניס צרה הביתה. היא הולכת לבעלה אלקנה ואומרת לו, בעל יקר, אני יודעת שמצוות פריה ורביה חלה עליך. ואני לא זכיתי להיפקד. בעל יקר, לך תביא אישה אחרת. תיקח לך עוד אישה. אלקנה הולך ונושא לאישה את פנינה. והנה בן פורת יוסף, עובר כמה חודשים, הקדוש ברוך הוא פוקד את פנינה, ולאחר תשע חודשים בא לנו בן. בסימן טוב בן בא לנו בימה ויבוא הגואל. ברוך השם, יש לנו ברית מילה. עושים שמח. והנה עובר שוב שלושה חודשים, ושוב חנה ושוב פנינה נפקדת. ויש לנו עוד תשעה חודשים ועוד ילד. ועוד שנה עוד ילד. ועוד שנה עוד ילד. בן פורת יוסף, שנה אחרי שנה, עשרה ילדים. בן פורת יוסף, איזה מתנה זאת. מתנה להביא נשמות מהעולם העליון, שבו העולם יהיה שותף איתך. להביא את ילדיך שיהיו נושאים לפיד האמונה עובדי השם. מתנה. אין שום הון שבעולם ששווה מול נשמה אחת של יהודי שנושא את לפיד האמונה, שקם בבוקר ואומר, ברוך אתה השם שלא עשה ניגוי, ברוך אתה השם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את אורתו, נתת לי את השעשוע שלי. על זה צריך לרקוד יהודי, לרקוד. אתה יודע מה זה לרקוד? לרקוד. כל הזמן תהיה שמח. קמת בבוקר, התעוררת, נזכרת, אתה יהודי. מודה אני לפניך, תשיר, תשמח, אתה בן של מלך. זו מתנה. ופנינה יודעת איזה תיק כבד זה לחנה, שיש לה צרה בבית, ולא פחות ולא יותר, הצרה הזאת זוכה לילדים, והיא ללא ילדים. אין אישה מתקנת אלא בירך חברתה,
היא יודעת, וואי, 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 וואי. מה אני עושה? אומרת פנינה בליבה, מה אני אעשה לעזור לחנה שתיפקד? היא עשתה איתי חסד. היא נתנה לבעלה שעשה אותי לאישה. בעל נביא אלקנה. עשתה איתי חסד שהוא ייקח אותי לאישה. אני אכיר לה גם טובה. חושבת בליבה פנינה ואומרת, אני צריכה לעשות מעשה שגם חנה תיפקד בילדים. ומה הוא? היא מגיעה למסקנה. אדם המתפלל מקירות ליבו משדד את מערכות הטבע. אדם המתפלל מקירות ליבו זוכה לאריכות ימים. אדם המתפלל מקירות ליבו ניצל מכל הסכנות. עיין ערך תפילה ברבנו בחיה בספרו כד הקמח. ולומדים את זה, שידוד מערכות הטבע, ויעתר יצחק לשם לנוכח אשתו כי עקרה היא. שידוד מערכות הטבע אצל רבקה ויצחק. מאריכה ימים, לומדים את זה אצל חזקיהו המלך, בזכות התפילה, זכה עוד 15, הנני יוסיף לך 15 שנה. הצלה מן הסכנות, זה בים, בסערות שם, במזמור בתהילים קופ זין, שם המובה, יעלו שמיים, ירדו תהומות, נפשם ברעה תתמוגג, יחוגו וינועו כשיקור, וכל חכמתם תתבלה, ויצעקו אל השם בצר להם, וממצוקותיהם יושיעם. יורדי הים באוניות, הם הראו מעשה השם ונפלאותיו במצולה, ויומר ויעמד רוח שערה, ותרומם גליו, יעלו שמיים, ירדו תהומות. אלה שנמצאים בלב ים עם הספינה ובאה רוח שער, והם מתפללים מקירות הלב, יקם שערה לדממה ויחשו גליהם. עודו לשם כי טוב כי לעולם חסדו. יודעת פנינה שבכוח תפילה אפשר לזכות לפרי בטן. אני צריכה להביא את חנה להגיע לתפילה מקירות הלב. איך מבצעים את זה, אחי ורעי? אומר המדרש, בילקוט שמעוני כך, הייתה באה בכל בוקר, נוקשת לחנה בדלת ואומרת לחנה לה, האם הערת כבר את הילדים שלך לרוץ לבית הספר? ההסעה כבר מחכה, חנה לה, מהר, שלא יפספסו את ההסעה. וחנה מקבלת את הצער הזה בלב. מגיע הצהריים, מספר המדרש, שוב פלינה באה נוקשת בדלת אצל חנה ואומרת לחנה לה, ההסעה עוד רגע תגיע, תציע חוצה, תקבלי את ילדייך, שלא יחצו את הכביש לבד, שלא מישהו עלול להיפגע, שלא ישכח אותו הנהג ברכב והמות. והולכת לה. וכי עשת, זה מה שכתוב בנביא, וכי עשת צרתה גם כעס בעבור הרעימה. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא דף ט"ו, שטן ופנינה לשם שמיים נתכוונו. פנינה נתכוונה, מעידה עליה התורה, מעידה עליה שלשם שמיים היא נתכוונה לבוא להכעיס אותה בשביל שתתפלל מעומק הלב לזכות לילדים. לא היה לה מחשבות אחרות. מגיע הערב, הייתה נוקשת לחנלה, יש מחירה של בגדים בזול עכשיו בקניון, חצי מחיר, רוצי תקני, יש שם סייל, יש שם מבצע 1+1, 2+1, 3+1, כדאי, לכי תקני. וככה, יום יום. יותר מזה, אומר המדרש, היו יושבים על השולחן לאכול עם 10 ילדים שלה, ואלקנה יושב ומחלק מנות לכל ילד וילד. וכשהוא היה מחלק מנות לכל ילד וילד, הייתה אומרת לו, פנינה, בעלי היקר, תן גם את המנה הזאת לבן של חנה. וואי וואי וואי, יושבת על השולחן ומצטערת, ופנינה רוצה שיהיה לה את הצער הזה. היא רוצה שמהצער הזה היא תתפלל, היא תתפלל מקירות הלב, ושערי דמעה לא ננעלו. שערי תפילה יותר גבוה מהנבואה,
כי ראיתם אפילו ישעיהו אמר למלך חזקיהו, אני לא יכול להביא לך את ביתי לאישה, כי בעולם אמר לי בנבואה, צב לביתך כי מת אתה ולא תחיה אתה, הלילה הולך להיפטר מן העולם. אתה אומר לי, קלה נבואתך וצא, מכאן התפילה מקומה יותר גבוה מהנבואה אפילו. אחי ורעי, אמר הקדוש ברוך הוא, אומר המדרש, אמר הקדוש ברוך הוא לפנינה, את מרעימה את חנה עליי, אין הרעמים מגיעים ללא גשמים, חייך שאני פוקד אותה. והנה עובר שלושה חודשים וחנה נפקדת. פנינה רואה לאחר שלושה חודשים, פנינה רואה בן פואת יוסף, חנה בהיריון בשעה טובה. שמחה פנינה, שמחה, עשיתי את זה, עשיתי את זה, הצלחתי לעורר בתפילות מקירות הלב, והנה יש לנו הרעיון כאן, עוד תשעה חודשים יהיה לנו לידה, עוד תשעה חודשים יהיה לנו שמח ברית מילה. והנה עובר החודש החמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, חנה קוראת ללדת, חנה הולכת ללדת, ובאותו שעה שחנה יולדת, באותו הזמן בורא עולם מסלק שני ילדים מן העולם לפנינה למעלה. חנה באה הביתה עם תינוק, שירה, שמחה, ופנינה יוצאת לו עלינו לבית העלמין עם שני ילדים. חוזרים הביתה, פנינה יושבת שבעה על ילדיה. מסתיים השבעה, היום השמיני ברית מילה אצל חנה. ועובר רבותיי שלושה חודשים, והנה היא רואה, פנינה רואה שחנה בשעה טובה שוב נפקדה. חנה נפקדה שוב, חודש שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, חנה יולדת, ובאותו הזמן בורא עולם לוקח עוד שניים מן העולם לפנינה. חנה באה הביתה עם התינוק, ופנינה יוצאת עם שני ילדים לבית העלמין. וואי וואי וואי. ושוב עוברים להם שבעה ימי אבלות, וביום השמיני יש לנו ברית מילה. ועובר עוד שלושה חודשים, ושוב פנינה רואה שחנה בהיריון, ועדיין לא נופל כאן, מה שנקרא בלשון העם, לא נופלים האסימונים על מה קרה. הילדים האלה נלקחים, נקטפים צעירים מן העולם. ושוב חודש רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, חנה יולדת בשעה טובה, בן שלישי, ובורא עולם מסלק באותו זמן עוד שני ילדים לפנינה מהעולם. שוב שירת ימי הבלות, שוב ביום השמיני ברית מילה. והנה עובר שלושה חודשים, עוד שלושה חודשים חולפות, ושוב חנה, הקדוש ברוך הוא זוכר אותה ופוקד אותה, ועוברים שוב רביעי, חמישי, שישי, שביעי, שמיני, תשיעי, חנה יולדת בשעה טובה בת, ובאותו הזמן בורא עולם לא מסלק עוד שני ילדים לפנינה. אז עתיק, על מה ולמה? על מה חורי האף הגדול? מה קרה? מה היה כאן? אחי ורעי, אבל עובר עוד שלושה חודשים, אף אחד לא חושב. עובר עוד שלושה חודשים, ושוב פנינה רואה שהקדוש ברוך הוא זכר את חנה, והיא בהיריון חמישי. ההיריון החמישי. היא עושה חשבון, וארבע לידות, שמונה ילדים. נשארו עוד שניים. זה מה נקרא בלשון העם, האסימון נפל. פנינה אומרת לעצמה, בחודש התשיעי נראה לי שחנה תלד, אני את השניים האחרונים. יכול להיות שזה על מה שאני, יכול להיות על מה שאני ציערתי אותה אז, שתתפלל מקירות הלב. היא רצה אל חנה ואומרת לה, חנה לה, חנה לה, חנה לה, סלחי לי. אני מצטערת, חשבתי לשם שמיים אפשר לצער מישהו,
לצער, אני ציערתי אותך לא בשביל, סתם ציערתי אותך. לא בגלל שאנו צרות זה לזו, אלא רציתי שתתפללי מקירות הלב שתזכי לילדים. ועל כן אני עשיתי את כל מי, סלחי לי. אם את לא תסלחי לי, השני ילדים האלה גם ילכו מן העולם. רחמי עליי. אחי ורעי, אומר המדרש, חנה עמדה בתפילה ישר על ילדיה של פנינה, והקדוש ברוך הוא אמר לה, רק בזכות תפילתך, כך מובא באלקוט שמעוני, רק בזכות תפילתך, אני משאיר לה את שני הילדים הללו. בגלל זה כתוב, הלא כתוב, והיא שלושה בנים ושתי בנות לחנה, חמישה ילדים היו לחנה, אבל כתוב שם בשירה שלה, עד עקרה ילדה שבעה, ורבת בנים אומללה. מאיפה היו התוספת של השניים האלה? השניים האלה שנשארו לפנינה נזקפו לזכותה של חנה, כי היא מתפללה עליהם. עכשיו אתם מבינים מה רבי אליעזר אמר לתלמידים שלו? בשביל להגיע לעולם הבא, הדבר הראשון שיש לו לאדם, מה? היזהרו בכבוד חבריכם. אתם יודעים שהאישה נקראת חברה של האדם? בנביא מלאכי כתוב, כי היא חברתך ואשת בריתך ואתה בגדת בה. לא עלינו ולא עליכם שלא יהיה בעם ישראל. אבל בתקופת בית מקדש ראשון, כאשר ירדו עם ישראל לגלות, אז הרבה יהודים הלכו ונשאו נשים נוכריות ועזבו את נשותיהם היהודיות. ובורא עולם אמר להם, אני יותר לא אקבל את התפילה שלכם בגלל הדבר הזה, כי בגדתם בחברתך. מה זה חברתך? מלשון מחובר. כי כל איש ואישה בבית היהודי זו נשמה אחת, הם מחוברים. אתם מבינים למה יש הרבה, לצערנו, הרבה צרות ואיסורים? כי אנחנו נמצאים בתקופה שאנחנו לא יודעים להיזהר אחד בכבודו של השני ולזכור שאנחנו משפחה אחת גדולה ואנחנו פוגעים בנשמה שהיא בת של מלך. כי מה זה אני? מי זה האני שבי? האני שבי זה לא הגוף, זה הלבוש. האני שבי זו הנשמה שהיא תולדה של הזיווג של השמות של האלוהים. מזיווג שמותיו תולדה של נשמה של יהודי. צלם אלוקים בכל אחד מאיתנו. וכאשר בורא העולם רואה שאתה נזהר בצלמו, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, יגיד לך בורא העולם, אתה שייך אליי לעולם הבא. ולכן אמר רבי אבא, אמר רבי יוחנן בשם רבי שמעון בר יוחאי, בגמרא בבמציא ממתת, נונתת. נוח לו לאדם, נוח, תרגיש נוח, נוח, תרגיש, מה זה אתה יושב על הקורסה הכי נוחה שיש בבריאה? תרגיש נוח, לא לאדם, שיפיל עצמו לכבשן האש, ואל ילבין פני חברו ברבים. חברי, אחת העבודות שיש לאדם, אם אדם רוצה לזכות לאחר שאדם ורר ואימת לעצמו, למה הוא נברא, מה תכליתו, תדעו לכם, אחי ורעי, התכלית שלנו זה להגיע אל העולם הבא. ואי אפשר להגיע לעולם הבא מבלי העולם המעשה. כאן בעולם הזה אני צריך לעשות בשביל לזכות לשם. למי שרוצה להגיע לשם, המצוות שהוא צריך להתמקד עליהם, הראשונית היא, יזהרו בכבוד חבריכם. זה האלף בית, וזה עבודה, אתם, זה עבודה קשה. זה לא פשוט. הלו מה קורה? יש בנו את היצרים. כולנו היום, הלו הדור שלנו, חסר בנו הרבה דעה. חסר בנו הרבה דעת, חסר בנו תלמוד בקופסה. חסר בנו הרבה תורה בקופסה, שיהיה לנו את הכלים לשלוט ביצרים. וכולם עונים, כולם מגיבים, כולם יורים. אחי ורעי, לא. אל תבהל את פיך לחתי את בשרך. למה יקצוף האלוהים על קולך וחיבל מעשה ידיך? אחי ורעי, העבודה של האדם, כל אחד, איש באשתו, אישה בבעלה, ילדים בהורים, הורים בילדים, מפקד בחיילים, חייל במפקד, מעביד בעובד, עובד במעביד, בחברה כולה, כל אחד. לא צוחק חברים, תזכרו לכם את המאמר הזה.
תלמידים של רבי אליעזר היו אנשים חכמים, הם היו אנשים בעלי דעת, הם הבינו שכל סוד העולם הזה זה בשביל להגיע לעולם הבא, להכין את עצמך בפרוסדור, להיכנס לטרקלין, להיות מאלה שאשר תיפטר מן העולם השער של גן עדן יעלה, ותשמע זה השער לשם צדיקים יבואו בו, ולא חלילה וחס שאדם ייפטר מן העולם והשער לא ייפתח. למה? כי לא נזהרת בכבוד חבריך, בכבוד האישה שלך, בכבוד הילד שלך, החבר שלך. זכרו, אנו כולנו משפחה אחת. העבודה של האדם לכבוש את יצריו ולהיות מאיר פנים. התפקיד שלנו בבית היהודי, עם ישראל, זה בית של חסד, בית של הארה. אל תיתן לשטן להיכנס אצלך בבית. אל תיתן לו שייתן לך, לא לצערנו. כולם, מי מכה יותר טוב? מי הלשון שלו יותר שנונה? לפעמים אתה רואה בני אדם, לפעמים יש מצבים, אני זוכר, לפעמים יש מצבים בתקשורת שרוצים, אומרים למישהו, שמעת פלוני, אלמוני, אמר עליך ככה. מה אתה אומר? אז יש כאלה לפעמים פיקחים, אין תגובה. אז הוא לא יכול לשמוע את זה, מה אין תגובה? תגיב, תן לו. הוא פתח שיבר, פתח מכבי אש, תענה. למה לענות? מה? מה קרה? שכחת שאנחנו משפחה אחת? אחי ורעי, זה התלמידים של רבי אליעזר. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, שכל אחד ואחד מאיתנו יעבוד על עצמו, להיזהר בכבוד כל אחד ואחד, ולא משנה מי זה. גם בילד קטן, גם אם ילד קטן, אתה רוצה להוכיח אותו. לדעת איך לדבר אל ילד, איך להוכיח את הילד. נכון, אתה צריך להיות, להגיד את כל מה שאתה רוצה, אבל איך אתה אומר את הדברים? איך אתה מגיש את הדברים? לשמור על כבודו של כל אחד. כי זה התביעה של האלוהים. התביעה של האלוהים, הנשמה נמצאת בך, שהיא ביתי, שמור עליה, בני איש אחד אנחנו. זה מה שאמרתי לכם אצל יוסף, בני איש אחד אנחנו. בעולם חתך שבט למנשה. פנינה הייתה משקלת כמעט את כל ילדיה. על מה? לשם שמיים. כל שכן וכל שכן, אם לא נזהר בכבוד איש ברעהו, לא לשם שמיים. כאשר כל שכן שזה לא לשם שמיים, אלא לשם כל מיני דברים אחרים. שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולנו, לשמור איש על חברו, להיות מליצי יושר, ללמד זכות. מובא בתן נדבי אליהו, שאלו את אליהו הנביא בפרק חפי, מה רוצה הקדוש ברוך הוא בשביל לגאול את ישראל? אמר להם, שיהיו מכבדים זה לזה, שיהיו אוהבים זה לזה, אני גואלם. זכות הדברי תורה האלו יהיו לכפואתם של כל חולי ישראל. זכות הדברי תורה האלו יהיו לעילוי נשמתם של כל מתי ישראל. אתם קהל קדוש, שהשם מלא משאלות לבכם לטובה. יפתח לכם השם שערי פרנסה וכלכלה, ירוויח לכם מזונותיכם, ייתן השם ססון ושמחה בבתיכם, ונזכה כולנו לשמוח בשמחתה של ירושלים בקרוב. אמן כן יהי רצון.